חשבנו, תסתכלו, אברהם אבינו התחתן עם המשפחה שלו. יצחק לקחו ממשפחתו. יעקב הלך למשפחה שלו. אבל אחרי שיעקב ראה מה זה לבן, הוא כבר לא רצה מהמשפחה שלו יותר שידוחים. אברהם עם שרה, הבת של הרן, משפחה שלו. מה הרן היה? דוד שלו. יצחק עם רבקה, הבת של בתואל. בתואל היה אח של משפחה. לבן אח של רבקה. יעקב לא ממשיך לילדים שלו מהמשפחה שלו. זהו. הוא אומר, יותר טוב ניקח מהסביבה ולא מהמשפחה. כי לפעמים מגיע לאיזשהו גבול שהמשפחה זה נהיה משהו לא בריא ולא טוב. אומר יעקב אבינו, אני אקח מרחוק, דבר מנותק, לא קשור, אפילו שאבא שלי וסבא שלי וכל המשפחה שלי ככה עשו, אני לא במחשבה, לא בקף שלהם. הקף שלהם זה לא הקף שלי. אם אני רוצה לבנות את בית ישראל, את עם ישראל, זה צריך להיות משהו מנותק. משהו מנותק, לא מהגזע הזה. הגזע הזה מנותק, זהו. גט קריטות לנצח נצחים. זה מה שעשו אבות יעקב אבינו.